המבנה שהתקיים כאן מבחינת הסטינג, זה שאני מאוד אקפיד על הזמנים לכל דובר בפאנל שתכף אני אקרא להם, וחבריי, אני מבקש, וחברותיי, שתשבו פה, וכל אחד בתורו ידבר 10 דקות, הם ישבו פה, זה ייקח בערך 40 דקות, ובתום אותם 40 דקות יהיה לקהל הזדמנות לשאול שאלות. אני מודה לשלומית ולכל המארגנים של הכנס היפה, שמעתי דברים מאוד מעניינים ומעוררי חשיבה. אני אתחיל בסיפור קטן מלפני כמה שנים. כדאי לכם להקשיב לסיפור הזה, כי אני חושב שהוא ממחיש מאוד את הרוח של הקריה האקדמית אונו. אני קצת מסווה פרטים, אבל באחד, יש לנו גם כמה סניפים, יש לנו סניף במלחה, יש לנו סניף פה בקריה, יש לנו באור יהודה. מאוד חשובה לנו החברה החרדית והחברה הדתית הלאומית והחברה הערבית, ויש לנו מנהלת לכל חברה, ואנחנו באמת מנסים איך תופרים את כל הדברים יחד. אבל אני אספר לכם סיפור לא כל כך נעים. באחד השיעורים, באחד המקומות, יש לי סטודנטים יהודים וערבים יחדיו, ואני מחלק את הסטודנטים לקבוצות. והקבוצות, מה לעשות, וכמובן יד המחבר, יד המארגן הייתה, שיהודים וערבים עובדים יחד על איזושהי משימה, וניגשת, בוא נגיד, מישהי, אחת הסטודנטיות היהודיות, ואומרת לי, אני לא עובדת עם בני דודים. וערבים שלא יודעים שבני דודים, כאילו, הקשר דרך אברהם וכו' וכו', אבל היא לא התכוונה למשהו חיובי, בוא נאמר. אז אמרתי לה, וואו, זה כל כך מצער אותי, כי את לא תוכלי להיות סטודנטית אצלנו. והיא החזיקה את עצמה, ועבדה עם בני בנות דודים, כלומר, הם עשו משהו יחד, אבל אמרתי לה, בואי נדבר, ושמחתי שהיא רוצה לשוחח איתי, הזמינה קפה עם סויה, כנראה טבעונית, מאוד יפה, אז, ומהשיחה איתה התברר שהיא שייכת לכל מיני ארגונים שמעודדים חשיבה מאוד מאוד קשה ונוקשה, מעבר לנורמה, נגיד, פוליטית של ימין ושמאל, זה משהו מאוד קיצוני, אבל הרגשתי שבדיבור אנושי פשוט יש סדק בתודעה. ואגב, את אותו סיפור יכולתי לספר על סטודנטים ערבים וגם התנגדות מהצד השני, אבל כרוב אני בוחר דוגמה מהרוב, זה לא שסטודנטים ערבים פטורים מגישה לפעמים בעייתית במובן הבין תרבותי. ואני הייתי מאוד מתוסכל, רגע, מה עושים עם זה? והתקשרתי ליובל אלבשן שאמר לי, יהודה, אבל זה בדיוק הרב תרבותיות. זה שאנשים באים עם דעות מאוד שונות, עם משהו מאוד מאוד קשה, אבל במשך השלוש, ארבע, חמש שנים, שאם הם עושים תואר ראשון ושני זה חמש, כן? בזמן שהם נמצאים אצלנו, במרחב המאפשר הזה של הקריה הרב תרבותית, אנחנו לא אומרים שהכל יפה וחיוכים. אוקיי. זה אגב גם משהו של נגישות בכל המובנים חשובה לנו. אז אם אני חוזר לסיפור הזה, המסקנה היא שבקריה האקדמית אונו אנחנו לא מסתירים מתחים, ואנחנו לא אומרים הכל יפה והכל טוב, אנחנו נתקלים בקשיים, ולפעמים אנשים באים עם כל מיני דעות ועמדות שמורכבות, אבל אנחנו מתמודדים עם הקושי. ומה קרה בסוף עם הקבוצה הזאת? זה ביאבע בתוך הקבוצה, וסטודנטים יהודים ערבים באו יחד אליי ואמרו, אנחנו רוצים לעשות משהו. והמשהו הזה זה התארגנות ספונטנית שלהם, שהם התחילו לדבר, ואני הולך לתת להם קרדיט אקדמי על זה שהם בונים לבד התארגנות לייצר קורס לרגישות רב תרבותית יחד. אתם מבינים? זה התחיל מבעיה, זה התחיל מזה שהם שמו לב שטיפלתי, וגם ניגשתי לסטודנטים ערבים, והתברר שהם לא כל כך מרגישים טוב בתוך הכיתה הזאת. לבד היהודים והערבים, כשקיבלו עידוד, התחילו לעבוד, ואנחנו הולכים לתת להם קרדיט אקדמי על הקורס שהם מקיימים לבד. זה כמובן חריג, הלוואי יכלנו לעשות את זה בעוד הרבה קורסים, אבל זה דוגמה לחשיבה מחוץ לקופסה שיש לנו, כיצד אנחנו נהנים לאתגר של קמפוס רב תרבותי. אני מזמין לבמה, תוך כדי כך שאני מקריא את שמותיכם, אם תועילו
לעלות, ואחר כך אני אזמין כל אחד לדבר, להציג את הנושא שלו. איה בן עמוס, מנהלת המחלקה הציבורית בקרן אברהם, בבקשה. פרופסור ריאד אגבריה, יועץ הרקטור לעניינים סטודנטים ערבים באוניברסיטת בן גוריון. מר יונתן קפלן, סגן ראש בית הספר לתלמידי חו"ל, האוניברסיטה העברית. ומר עבדאללה חטיב, ראש אגף החינוך הערבי במשרד החינוך. אנשים בעלי תפקידים מאוד בכירים ממגוון מקומות. וראשונה, אנחנו נלך לפי הסדר של השמות, היה בן עמוס, ואני... לטעמי כן. בוא נבדוק שהוא עובד. אז ואני אקפיד מאוד על זמנים, כמו שאני מקפיד עם עצמי ולמען הקהל ולמען הכנס, 10 דקות לכל אחת ואחד. היה בן עמוס, מנהלת המחלקה הציבורית קרן אברהם, כאשר התמה המרכזת זה הקמפוס כזירה רב תרבותית, אבל זה יכול גם לגלוש לכיוונים של ציבוריות באופן כללי, חינוך, מערכת החינוך וכו'. הבמה שלך. צהריים טובים לכולם, אני שמחה להיות פה ושמחה על שיתוף הפעולה שלנו עם הקריה האקדמית אונו בנושא הזה של הנגשת ההשכלה הגבוהה לסטודנטים הערבים, זה נושא מרכזי אצלנו בקרן אברהם. ואני רוצה בעצם להציג בזמן שיש לי בצורה קצרה וממוקדת, קודם כל את הסיבות שבגללן אנחנו חושבים שזה נושא כל כך מרכזי בקידום חברה משותפת בישראל, וגם בעצם מה אנחנו עושים, מה בפועל אפשר לעשות בשטח, בקמפוסים, מה בכוחן של האוניברסיטאות לעשות, מה בכוחם של הסטודנטים לעשות, ומה, איך אנחנו רואים את הדבר הזה מתהווה לאיזושהי מערכת שעובדת בצורה שהיא באמת מכלילה, באמת מייצרת שוויון הזדמנויות, מייצרת מפגש חיובי בין סטודנטים יהודים וערבים, בתוך הדבר הזה שנקרא 3 השנים שהם נמצאים לתואר ראשון, או יותר מזה, תלוי מה לומדים. אז בעצם הנושא של הנגשת ההשכלה הגבוהה, אנחנו מסתכלים עליו משתי זוויות כניסה. הזווית הראשונה היא באמת מה קורה עם הסטודנטים הערבים שמגיעים למערכת ההשכלה הגבוהה. שיש להם, כולנו יודעים, זה דובר גם קודם, בוודאי ירחיבו על זה חבריי לפאנל, על ההיקף הנרחב של האתגרים שעומדים בפני סטודנט ערבי, בפני סטודנטית ערבייה, בקמפוס, בין אם זה כשמגיעים ממערכת חינוך שהיא כבר מראש עם פערים, היא כבר מראש חלשה יותר, בין אם זה הבדלים של שפה, הבדלים של תרבות, מרחק גיאוגרפי, הרבה מאוד דברים, היעדר הנוכחות של השפה הערבית, כל הדברים האלה מייצרים סיטואציה באמת מורכבת, ואנחנו רואים את זה אחר כך בנתונים, יש שיעורי נשירה יותר גבוהים של סטודנטים ערבים בשנה א', יש בעצם שיעורים יותר גבוהים של סטודנטים שדוחים את התואר, שמתקשים לסיים אותו בזמן. כלומר, באמת יש פערים בפרמטרים הבסיסיים שמראים השתלבות מוצלחת באקדמיה, או כניסה מוצלחת לתוך המסלול הזה של לימודי תואר ראשון, ואחר כך תארים מתקדמים. אז זה בעצם הדבר הראשון, הזווית הראשונה שאיתה אנחנו מתעסקים, מה קורה עם הסטודנט, איך האוניברסיטה יכולה להפוך, או המכללה יכולה להפוך את עצמה לנגישה עבורו, למזמינה, למכלילה, למקום שסטודנטית ערבייה שמגיעה אליו מרגישה שזה שלה. זה גם שלה, זה לא משהו שהוא זר לה, זה לא משהו שהוא מרוחק. זה דבר אחד. הדבר השני, שהוא זווית לא פחות חשובה של הנושא הזה מבחינתנו, הוא באמת המפגש בין סטודנטים ערבים ויהודים. אנחנו יודעים שרוב הצעירים שמגיעים למערכת ההשכלה הגבוהה, זו פעם ראשונה בדרך כלל שהם פוגשים צעירים בני גילם, או לפעמים לא בדיוק בני גילם בגלל הפער של הצבא, מהקבוצה השנייה. זאת אומרת, רוב הצעירים מגיעים ממערכות חינוך נפרדות, ממגורים נפרדים, וזה המפגש הראשון. והמפגש הזה נוטה להיות או לא להתקיים בכלל, זאת אומרת, אתם רואים סטודנטים יהודים וערבים שיושבים בנפרד לחלוטין בכיתות, ויש ביניהם תקשורת מאוד מאוד מינימלית, או להתפרץ בכל מיני צורות מתוחות ושליליות סביב אירועים מורכבים במציאות שבה אנחנו חיים, ואז יש הפגנות והפגנות נגד, המפגש לא הופך להיות משהו קונסטרוקטיבי. עכשיו, אנחנו חושבים כארגון חברה אזרחית שמקדם את הנושא הזה, שזה צריכה להיות חלק מהאחריות של האוניברסיטה. זאת אומרת, חלק מהתפקיד החינוכי של מוסד להשכלה גבוהה צריך להיות לוודא שהסטודנטים היהודים והערבים שעוברים בשעריו ונשארים שם 3 שנים או יותר,
לא יוצאים משם רק עם ההשכלה שלהם בתחום שהם בחרו, אם זה יהיה כלכלה או פסיכולוגיה או פילוסופיה או לא משנה מה הם לומדים, אלא גם עם השכלה אזרחית בסיסית, זאת אומרת גם עם היכרות עם אתגרים של החברה המשותפת בישראל, היכרות עם המורכבויות של יחסי יהודים ערבים בחברה הישראלית, של יחסי הציבור הערבי עם המדינה, להכיר את הדברים האלה, לפחות לדעת על הקיום שלהם, להבין את המורכבויות הבסיסיות שלהם, להכיר את הסטודנטים שיושבים לידם, זה לטעמנו חלק בלתי נפרד מהאחריות של מערכת ההשכלה הגבוהה, כמי שגם מייצרת אזרחים. מייצרת אזרחים שצריכים לחיות ביחד בחברה משותפת, והיא לא מייצרת רק בוגרי מקצוע מסוים בכל חוג. אז זה בעצם הזווית השנייה שבה אנחנו נכנסים לתוך הנושא המורכב הזה. עכשיו, מה בעצם אפשר לעשות בפועל? מה אנחנו עושים? מה אנחנו מקדמים בשטח? זו אולי הנקודה הכי משמעותית, כי אני חושבת שהצורך ברור ומוסכם על כולנו. אז יש כל מיני דברים. נתחיל אולי בדוגמה ממש מהזמן האחרון שטאבט קצת התייחס אליה בדברי הפתיחה שלו, הנושא של לוח השנה האקדמי. השאיפה שלנו בסופו של דבר היא שמוסדות השכלה הגבוהה, כאשר הם מתכננים את לוח השנה האקדמית לשנה הבאה, ייקחו בחשבון גם את החגים המוסלמים וגם את החגים הנוצרים ואת החגים הדרוזים, ולא רק את החגים היהודים. ושבעצם כל המצבים האלה שאנחנו בשנים האחרונות, כל פעם מחדש, שנה אחת זה היה עיד אל אדחה שנפל על השבוע הראשון של שנת הלימודים האקדמית, והסטודנטים הפסידו את השבוע שמאפשר אחרי זה תקופת שינויים, הזדמנות לראות קורסים חדשים וכולי. השנה אנחנו רואים עם הרמדאן, עם טקסי הסיום ועם תקופות המבחנים, תקופת המבחנים. זאת אומרת, יש כל הזמן את ההתנגשויות האלה, והן נובעות מחוסר תכנון מוקדם, כן? זאת אומרת, ברור שהדבר הזה לא נלקח בחשבון בשלב שבו בונים לוח שנה אקדמי. השאיפה שלנו שזה יילקח בחשבון. כרגע אנחנו פועלים גם נקודתית כל פעם מול המוסדות להגיד, הנה, יש פה בעיה, בואו נחשוב על הפתרונות. ברוב המקרים אנחנו מקבלים תגובות חיוביות ויש היענות, לא תמיד. זה דבר אחד. אחר כך אנחנו מדברים באמת על האלמנט של הבניית החיים המשותפים, החינוך לחיים משותפים, העיסוק בזה לתוך הקמפוס. בין אם זה קורסים אקדמיים על יחסי יהודים ערבים, בין אם זה קבוצות דיאלוג, קורסים שצריכים להיות בינינו חובה. וזה משהו שגם יו"ר ועדת החינוך, חבר הכנסת יעקב מרגי משס, בדיון שהיה על זה לפני כמה חודשים, תמך גם הוא ברעיון של לחייב קורסים על יחסי יהודים ערבים בתוך מערכת ההשכלה הגבוהה. בנוסף אנחנו מדברים גם על הנכחה של התרבות הערבית, של השפה הערבית בקמפוס, פעולות תרבות בהפסקות, אירועים ציבוריים מכל מיני סוגים. והדבר הגדול החדש, שהוא כרגע באמת גולת הכותרת של העשייה שלנו בתחום הזה, וירחיב עליו אחר כך יונתן קפלן מהאוניברסיטה העברית, הוא הנושא של תוכנית ההכשרה. אנחנו התחלנו עכשיו פיילוט של תוכנית הכשרה של כשירות תרבותית לסגל מנהלי, באוניברסיטה העברית, ובשבוע הבא יתחיל עוד גרסה שלה שהיא קצת אחרת לסגל ביטחוני באוניברסיטה העברית. והרעיון של הדבר הזה בא מתוך מחשבה שבעצם יש איזשהו פער הרבה פעמים בסגל שהוא, זאת אומרת, האנשים עצמם שיושבים מול הסטודנט ביום יום ואמורים לטפל בבעיות שלו, ברמה האקדמית, ברמה האישית, לוח שעות, מעונות, כל מיני דברים ש הסטודנט מחפש להם מענה, והבן אדם שיושב מולו ורוצה לתת לו את השירות הטוב ביותר שהוא יכול במסגרת האקדמית, לאו דווקא מבין את הצרכים הייחודיים שלו, את הסוגיות הספציפיות שמטרידות אותו כסטודנט ערבי בשונה מסטודנט יהודי, וזה הדבר שאנחנו בעצם מנסים להכניס. עכשיו, זה נשמע כאילו נורא חדשני, אבל אם תסתכלו במקומות בארצות הברית ובאירופה, יש הרבה מאוד מקומות שבהם זה ברור מאליו. זה מובן מאליו שסגל במוסד ציבורי שנותן שירות לציבור שהוא מגוון, בוודאי בחברה שסועה שיש בה מיעוט לאומי משמעותי שנמצא ביחסים מורכבים עם הרוב ועם המדינה, הנושא של כשירות תרבותית הוא בילט אין, הוא חובה ברורה שאף אחד בכלל לא תוהה לגביה. פה בארץ זה משהו שהוא ממש בחיתולים שלו, הנושא של הכשרה של כשירות תרבותית לעובדים של מוסדות ציבוריים. כמובן שזה משהו שבעתיד יכול להתרחב מעבר למערכת ההשכלה הגבוהה, זאת אומרת אפשר לדמיין קורסים כאלה בבתי חולים, אפשר לדמיין קורסים כאלה בפיתוח הלאומי לעובדים, ואפשר לדמיין את זה בכל מיני מקומות. כרגע אנחנו מתחילים במערכת ההשכלה הגבוהה, וקיבלנו לזה תגובות מאוד, מאוד חיוביות עד עכשיו לפיילוט הראשון, ואנחנו מאמינים שזה משהו שבאמת יכול לעשות בטווח הארוך, ככל שהוא יתרחב ויגדל ויהפוך להיות משהו שהוא מרכיב במערכת, יכול לעשות שינוי מאוד מאוד משמעותי באופן שבו הסטודנטים חווים את היום יום שלהם, את הדברים הכי קטנים, את הדברים הכי מיידיים שהם צריכים ואת ההתנהלות שלהם מול המערכת. זה דבר שהוא מבחינתנו מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו מפתחים אותו ושמחים על השותפות שלנו עם האוניברסיטה העברית בנושא הזה.
זה בעצם הדבר הזה. עכשיו אני רוצה להגיד רק משהו אחד על הנושא של הרגולציה אל מול המוסדות עצמם. אנחנו כרגע עובדים בעצם בשתי רמות שהן כרגע משלימות וצריך לפתח אותן כל אחת בנפרד. אחת היא עבודה ישירה מול המוסדות, מול כל, לכל אוניברסיטה, האוניברסיטאות הן מוסדות די עצמאיים, יש להם הרבה מאוד דברים שבכלים שלהם לעשות כל מוסד על פי החלטת ההנהלה שלו ועל פי מה שהוא מעוניין לקדם, ואנחנו מוצאים שם הרבה מאוד שותפים טובים ומוצלחים לדרך. יש גם את הרמה של הרגולציה, המועצה להשכלה גבוהה, ועדה לתכנון ותקצוב, הנושא הזה נמצא על סדר היום של המועצה להשכלה גבוהה, זה לא נעדר משם, זאת אומרת לפני כמה שנים יצא דוח מאוד משמעותי של הוועדה לתכנון ותקצוב בעניין הנגשת ההשכלה הגבוהה לסטודנטים ערבים. צריך לומר שכרגע מה שנמצא על שולחן המל"ג הוא זרוע אחת מבין שתי הזרועות שדיברנו עליהן, וזה בעצם הנושא של הנגשה. הנושא של יחסי יהודים ערבים בקמפוס ומה קורה מבחינת החיים המשותפים כרגע לא נמצא על שולחנם, אנחנו מנסים לקדם גם את הדבר הזה. ושם יש גם שאלה של רגולציה, כי יש היום הרבה מאוד דברים שבהם המועצה להשכלה גבוהה נותנת המלצות, שהן המלצות מאוד טובות ומאוד משמעותיות, אבל היא כרגע לא מחייבת. הרבה מאוד דברים שהיא מתחייב אותם, התמונה תראה אחרת, וגם בהקשר הזה אנחנו פועלים. תודה. תודה רבה, גברת בן עמוס. שכחתי שאחרי הניתוח לייזר אני צריך משקפיים גם מקרוב וגם מרחוק. התגמת שאפשר, אם מדברים יותר מהר אפשר להספיק יותר בזמן קצר ואני שמח. אני שכחתי, יש פה סטודנטים וסטודנטיות מהקריה האקדמית אונו ואני גם שמח שהגיעו החברים ממרכז העצמה בטירה וכפר קרה, נדמה לי, אני פשוט רואה את הפנים פה ואני מאוד מקווה שהחברים יגיעו ללמוד אצלנו בתארים השונים שאנחנו מציעים. בואו נראה מה מצב המחשב. אני רואה שפתרנו את בעיית הכניסה של המצגת, אך טרם פתרנו את בעיית הורדת המסך. אז לכם, מה? הנה הוא. אוקיי. צריך להגיד את זה לזמן. אם הייתי מחכה עוד דקה, זה היה הופך ללא רלוונטי. לא, כי התלבטתי אם להחליף את הסדר עד שנספיק להתארגן. אוקיי, אז פרופסור איאד אגבריה, יועץ הרקטור לענייני סטודנטים ערבים באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ידבר על מדיניות של הנגשה ורב תרבותיות באקדמיה. המפגש בין הסטודנט הערבי, ערבייה, פלסטינית למערכת. طبعا كنت حابب انه نحكي بالعربي بس طلبوا انه نحكي بالعبراني مشان اولاد عمنا يفهموا. אז אני עושה תוך 10 דקות האלו אני אספר כמה סיפורים, כן, והחלטתי ברגע האחרון לשנות את הנושא של הדיבור. ואני רוצה רק לפני שאני מתחיל מהר על קצהו של דבר לבקר את דבריו של עמיתי דוקטור פרחת. אנחנו ערבים, אנחנו גאים, אנחנו יש לנו שורשים עמוקים, אנחנו שייכים לכמעט מיליארד ערבים לאורך אלפי שנים, יש לנו את התרבות, את השפה, ואם אנחנו ניגע או לא נשמור על הזהות ועל השייכות שלנו, בתור רופא, דוקטור פרחת, אתה יודע שזה יביא למחלות נפש וגם למחלות גוף. את הכפר אנחנו כן נעשה בו גם רב תרבותיות. אני גר בבאר שבע חצי שבוע וגר במלפחם חצי שבוע. בתור אקדמיים יש לנו מחויבות שאנחנו נהיה בכפר, במג'דל כרום, במלפחם, בסכנין, ולקדם את העניין. ב-1980, אחרי שהייתי פועל בניין בלי בגרות, הצלחתי להתקבל לאוניברסיטת בן גוריון למחלקה לביולוגיה. ביום הראשון הייתה תפנית ואת הצ'אלנג', את האתגר, שהיה בגלל שצחקו עליי בשיעור הראשון, שאני לא ידעתי, שאלתי את המדריכה במעבדה,
אחרי שביקשה שנעשה פוקוס למיקרוסקופ, שאלתי אותה בפני 100 סטודנטים, ש90% מהם יהודים, אני לא מוצא את הפוקוס במגירה. ואז כולם צחקו עליי, ומהרגע ההוא אני החלטתי שאני אעשה את הכל, שאני בסוף מצחק, זה כמו שאומרים, צוחק מי שצוחק אחרון. עד שאני נהייתי פרופסור באוניברסיטה, והחזיר אותי מ-NIH, מארצות הברית, להקים בית ספר לרוקחות. ביום ראשון שהתחלתי ללמד, שנה שלישית רפואה, סקלתי ככה באודיטוריום, לא היה אף סטודנט ערבי, לפי המראה, כן? הערבים אתם יודעים, יש להם זנב. אז שאלתי אם יש, אמרו אין. אז אמרתי, אין ערבים, אין לימודים. חד וחלק. אני לא מוכן, אחרי כל הדרך שעשיתי, וכל הלילות שלמדתי, שאני ללמד בפני סטודנט, כיתה שאין סטודנט ערבי אחד. בסוף עשינו ככה אינתיפאדה, כמו שצריך. פה הזכירו שאני יועץ הרקטור, זה ככה מנומס. אבל אני כאילו הילד הבעייתי של הרקטור, שכל יום אני בא והופך לו שולחנות. אז אחר כך עשינו תוכניות, והיום אני גאה להגיד שהפקולטה לרפואה, שכוללת 7 בתי ספר, הייתה סטרילית ונקייה מסטודנטים כמעט ערבים ובכלל בדואים. לא היה, זה היה, לא יכול להיות שיש סטודנטית בדואית לומדת רפואה מהנגב. אז היום יש לנו 18 רופאות בדואיות, ויש לנו עוד 16 שלומדות רפואה. לגבי הערבית באוניברסיטה. אני מתחיל כל השיעורים שלי, סבאח אל חיר, ערבית קודם כל. בוקר טוב ודוברו אוטרה. 3 שפות. הלכו והתלוננו על זה, סטודנטים. יש את הארגון הזה של אם תרצו, כן? אז התלוננו, מה פתאום, אנחנו לא בביר זית. היה לי עוד מקרה אחד, אני מספר לכם רק לראות שהבעיה היא לא רק לסטודנט. אם אני בתור פרופסור חווה את החוויות האלו, איך אמר יובל בבוקר, אנחנו חשבנו שאנחנו במדינה שוויונית ונאורה והכל, ושכחנו שהיום עושים את הכל על מנת שתהיה מדינת היהודים, כן? מחזירים את הגלגל אחורה. אז בתור פרופסור, מה שאני חווה, ואני יש את הכוח כמובן, ויש את הבודיום, איפה שאני יכול לצעוק, וגם להיות תוקפני לפעמים. אבל הסטודנט שבא לסביבה חדשה, לחברה חדשה, הוא רוצה להצליח בקושי, אז הוא לא יכול לעשות את זה. באתי למשרד שלי, שם שלי בעברית. אני רוצה שיהיה בערבית. למה? בגלל שהוכח מדעית, אם אני יושב במשרד שלי, יש עץ זית ויש לי גם השם שלי בערבית, האנדרופינים, הורמון האושר והיצירתיות שלי והמחקר שלי יהיה יותר טוב מאשר שאני יושב בסביבה זרה לי. זה גם נכון לגבי הסטודנטים הערבים. ביקשתי שישימו את השלט בערבית. אם אתם רואים, אבל לא רואים טוב, בקריאת אונו, כנראה החלק הטכני לא מוצלח פה. אז הבת שלי, זה ב-96, הייתה בגן, והיא עשה לי איזה שלט בערבית. יש מישהו שיכול לסדר את הפוקוס? זה הפוקוס ששחקו עליי. נכון, אז אז היא עשה לי שלט בגן עם ציורים, עם השם שלי בערבית וגם בעברית. היא הייתה נאורה, בוא נגיד. אז אחרי איזה שנה עברו ומחקו את הערבית בטוש. זה כבר 20 שנה על הדלת שלי, האוניברסיטה מתחננת. שמוכנים להחליף לאותו זה, לנקות את הטוש ולהחזיר כמו שהיה. שום אופן. כל אחד מחול שבא אליי, הוא עומד ליד השלט ולוקח תמונה. לידו יש את השלט הירוק הפורמלי של כל המשרדים באוניברסיטה. שלט ירוק, כתוב בעברית את שם המרצה.
ביקשתי באופן רשמי כמה פעמים, לא, יש תקנות, יש זה, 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 דלשתי אותו, הלכתי לבית דפוס, אמרתי, עשו לי כזה, עם עברית, ערבית ואנגלית. וואו, מה עשית אב הבית? אמרתי, לך מפה. ניכנס לתוך המשרד, אם אפשר. כן, הנה, אתם רואים איך מחוק עם הטוס? כן. עוד אחד. זה שאני החלפתי. עוד אחד. זה המשרד שלי. עכשיו, מי שבא אליי למשרד לישיבה, חושב שהוא מצליח לדבר איתי על הנושא, הוא טועה. לשוכרם טועים על מה שיש על כל הקירות. אז הסטודנטים הלכו והתלוננו, שיש לי עץ זית ליד המחשב, ויש לי גם דגל של חמאס במשרד. אז קיבלתי פנייה רשמית, שיש תלונה כזו שיש לך דגל של חמאס במשרד. אז אני אמרתי להם, לא נכון, נכון, יש לי קסאמים, יש לי גרדים, יש לי הכל, אבל לא דגל של חמאס. אז ביקשו לבוא לבדוק, כמובן להיכנס למשרד שלנו, זה רק באישור שלי, או יועץ המשפטי של הממשלה. אז אחיינית שלי, בטח, היה. בכל אופן, אני חזרתי למשרד ואמרתי, איך יכול להיות? בסדר, צ'י ג'ווארה יש לי, בערבית כתוב מלא, מחמוד דרוויש, פיירוז כל הזמן, כן, כן, אני מסיים. פיירוז כל הזמן מנגנת אצלי במשרד, אבל דגל חמאס אין לי. שקף הבא, ואחרון. אז אם אנחנו נסתכל, יש איזה שטיח בדואי, ובאמצע יש אללה, אלוהים, על רקע של ירוק. עכשיו זה כמו מה ששומר, שטיח שומר עליי, כן? אצל הבדואים בכל בית נמצא. אז רכו את זה ואמרו שזה אללה על רקע של ירוק, זה דגל של חמאס. אז אמרתי שיהיה גם דגל של חמאס, אז מה, זה לא מזיק. כשהייתי יושב ראש קבלה לרוקחות, אז כל מי שהתקבל נדחה, נשלחו מכתבים עם החתימה שלי, מצער, נדחה, לא התקבלת לאוניברסיטה, ואני חותם בערבית, לא בעברית. מישהו שלח לנשיאת האוניברסיטה, אם הוא היה יודע שאחרי 3,000 שנה שחלם על ציון ירושלים, והבת שלו תסיים גולני, ומי שיקבל אותה או לא יקבל אותה, ריאד קוראים לו וחתם בערבית, הוא לא היה עולה לארץ. אמרתי לה שלא היה לי, לא יזיק. הסיפור האחרון, בבחינה של סטודנטים לרפואה, יש סטודנט ערבי שאני מסביר לו, הוא שאל משהו ואני מדבר איתו. המשגיחה באה אליי, סליחה, סליחה אדוני, אסור, רק בעברית. אמרת, מה זאת אומרת? אמרתי, כן. חשב שהיא צוחקת, אמרת, אני הפרופסור, עם כל הכבוד, כן, זה התקנות. והיא הלכה והגישה תלונה למדור בחינות, שאני הפרתי את התקנון, דיברתי בערבית. ואני בדקתי את התקנון, כן, רק בעברית. אז שלחתי לריקטור ואמרתי לו, שיחבס אותי במלפחים אם ככה. מה זאת אומרת? שינינו את התקנה הזו. אני, למה? הסיפור האחרון, בחינה לפני שנה, אז אני מסביר לסטודנטים בבחינה בערבית, בעברית, גם באנגלית וקצת רוסית, והמשגיחה ראתה שקוראים לי ריאד, ובמקרה גם אני הייתי פועל בניין ותעסקתי עם חשמל, אז הייתה איזה משהו מסגן לא עבד כמו זה, יכולתי לתקן, אבל... אז סיכנתי בזמן הבחינה, בסוף הבחינה ניגשתי לקחת את המחברות. ואומרת לי המשגיחה, סליחה, הפרופסור שלך מאשר לך לקחת את המחברות, אמרתי לה, תשאלי אותו. הוא אמר לי, במקום שילך למדור בחינות לבניין, להביא את המחברות שאני אביא לו בדרך. צלצלה למדור בחינות, אומרים לה, מי זה? מי המרצה? איך קוראים לך? אמרתי, ריאד. מי המרצה שלך? אמרתי, תסתכלי, תשאירי אותה. אז אומרים, זה הפרופסור, תפיישי לך, מה אתה... ייקח, סליחה, סליחה, סליחה.
את לא צריכה להתנצל. בגלל שבראש שלך, כן? לא מתוכנן, זה לא יסדר, כן? זה כמו פאזל, להכניס ערבי פרופסור בבית ספר לרפואה, זה משהו שלא קיים אצלך. בנוסף, יובל, אז כל מה שאני מנסה להגיד בכל מה שתיארתי, וסיפור אחרון אחרון, יום אחד אני, כן, לא, זה אחרון, באמת, אני עולה במעלית, והיו זוג שככה עלו איתי, ומדברים ביניהם, לא, היא אומרת לבעלה, לא, אני שמעתי שהוא ערבי טוב. לא, אני שמעתי שהוא גם לא נראה ערבי. והוא אומר לה, בסדר, אבל תראי איך אנחנו, זה, סוף אני הלכתי, ישבתי במשרד, אני לא לקחתי, על מי מדברים וזה, פתאום הם נכנסים אליי. אז הם אומרים, סליחה, אתה היית איתנו במעלית עכשיו? אמרתי, לא הייתי איתכם, פשוט שלא להביך אותם. עוד הרבה מקרים, אבל מחוסר זמן לא נדבר, המצב הוא, מסכים עם יובל, עגום מאוד. היה איזה סרט כתוב שישראל היא המדינה הכי עושה, היא הכי פחות עושה. ואם אני מסתכל על 20 שנים האחרונות, המצב הולך ויותר גרוע. ואז מה שקרן אברהם עושים, מה שקריית אונו עושה, זה לא ככה עוד כנס, עוד משהו. זה החמצן של להישאר יחד במקום הנפיץ במזרח התיכון. תודה רבה.